ידוע מהגאון מווילנה שהמשתתפים בסיום נחשב להם כאילו הם עצמם סיימו את אותם ספרים. ודאי וודאי שספרים שנלמדו מתוך עומק האיום, טהרת הלב, פרישות חסידות ונקיות, ודאי שהמשתתף עמם זוכה גם לאותו צורת הלימוד של נקיות ופרישות וקדושה. כנס זה נקבע כבר לקראת חג מתן תורה. הרב רגיל ככה באופן קבוע לעשות את הסיום בתאריך הזה, משום שהתורה ניתנה אז באחדות ויחן שם ישראל נגד העם כאיש אחד בלב אחד. ואחר כך הרב אוהב לעשות סיום, שזה גם עניין של אחדות של ספרים שלמים ותורות שלמות מכל חלקי התורה והפרדס. אבל לא הסתיימת. ידוע לכולם על הצער שפקד את עמנו אז באותה תקופה במירון, ומיד לאחר מכן הצרה והצוקה שהיו כל תושבי ארץ ישראל. ארץ למעלה למעלה. והדבר נדחה ונדחה. וברוך השם שזכינו שכאן אנו עומדים יחד כולנו כאיש אחד בלב אחד. עומדים אנו יחד לסיים את אותם ספרים, את אותם אין סוף ים של תורה, יחד עם הרב שליטה, ולהתרגש יחד, ואולי גם לקבל קצת מצורת הלימוד. הערב הזה הוא גם כן ראש חודש תמוז, שאנחנו נמצאים בזמן שמתאים לאחדות, ולא נחרבה ירושלים אלא על שנאת חינם שכידוע גדולה היא מעבודה זרה. בזמן לאחדות ואהבה, כמו שהרב חוזר הלוך וחזור, שהשמירה הגדולה על עם ישראל היא האחדות בינינו, היא האהבה בינינו והחיבור בין כל הקצוות, בין כל האנשים והעדות. ובעזרת השם, על ידי אהבת ישראל אמיתית בפנימיות, נזכה לביאת משיח צדקנו ובית מקדשנו לתפארתנו בהר הקודש ירושלים. ובעזרת השם, נזכה כאן במעמד זה לקבל על עצמנו יחד עם הרב קבלה אמיתית של אהבת ישראל, ונזכה על ידי כך לגאולה שלמה, גאולה שאין גלות אחריה, במהרה בימינו אמן.
תפילת ערבית עכשיו על ידי החזן הרב חיים אליעזר הרשטיק שליט"א. בברכת התורה, הגאון הגדול, הדיין המפורסם, הרב מורנו, רבי יצחק כהן שליט"א, רבה של שכונת שמואל הנביא בחברון. ברשות מרנן ולבנן, הגאונים הגדולים, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. הדיינים המצוינים, ראשי הישיבות וקהל קדוש ונכבד. עת לעשות לשם, הפרו תורתך. הגמרא בסוף ברכות דורשת מזה שבשעת המכניסים פזר ובשעת המפזרים כנס, ורש"י עליו השלום פירש שהכוונה היא בשעת המכניסים, כשיש חיבה אצל כלל ישראל, אצל התלמידים, ללמוד תורה, אתה פזר. לא תנהוג בענווה, אלא תגלה זרועך ותאיר לשומעים המבקשים לשמוע דבר השם. ובשעת המפזרים, כאשר המצב הוא שהם פורקים מעליהם
את הרצון לעסק התורה, כנס. ומפרש ראשי, לא תביא את התורה לידי זלזול. רבנו חננאל הביא פירוש אחר, והוא שבין בשעת המפזרים ובין בשעת המכניסים אתה פזר. בכל מצב תשתדל להרביץ תורה, להרבות תורה. והוא הביא פירוש זה בשם הירושלמי. נראה שיש כאן שתי שיטות. שיטת רש"י בהסברת התלמוד הבבלי, שאכן יש מצב של כנס, אבל הירושלמי לומד שאין מצב של כנס, תמיד צריך פזר. כנראה בגדר של מתוך שלא לשמה יבואו לשמה. תינוק שלא רוצה להינק, האמא שלו משדלת לטפטף טיפות, גם אם הוא דוחה בתחילה, סופו שהוא אכן מקבל ויונק. כן, כנראה שיטת הירושלמי, שאכן גם בשעת המפזרים שנראים שאינם חפיצים להטות אוזן לשמוע כלימודים, אתה פזר. ומתוך הטעם של מתיקות וערבות ונעימות דברי התורה, סופם לרדוף אחרי התורה. מורנו הרב הגאון הגדול שבגינו התאספנו, רבי שלמה יהודה השם ישמרהו ויחייהו, נוהג כמנהג הירושלמי, כדעת הירושלמי, שאכן בכל מצב פזר. ואכן שיטה זו עמדה לו בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, שאליו מתכניסים בכל החוגים גדולים וקטנים. וכל אימת שיונקים מוצאים טעם, הן נסוך עליו וחסד השם על יריעיו, שכן אהבת ישראל תקועה בליבו באופן נפלעד מאוד, וענוותו תרבנו, שאכן וירד משה אל העם, ובאהבה עזה וענווה יתרה שופע בן פורת יוסף כמעיין בכל חלקי התורה להפלי. כל העם עונים אחריו מקודש, מקודש. ברכתנו למורנו הרב, שעוד יוסיף ידו להרבות את כבוד התורה ולהרבות חיילים לתורה ולהרבות הכשרת ליבנו על ידי אמרותיו ותפילותיו המיוחדות, להכין לבבנו אליו יתברך
אשר כל כך צריכה לנו התפילה בעת כזאת, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, כאשר דינים קשים עברו על עם ישראל במשך תקופה ארוכה, דין אחר דין, ומעורבים ומהולים ברחמים גדולים. מי יודע אם לא בשביל עת כזאת הגיע מורנו ורבנו, שנתקבץ סביבו ונלמד מאורחותיו ונחבור סביב תורתנו הקדושה וסביב עבודת התפילה. שתי מצוות אלו עושות את האדם אדם, ויהי האדם לנפש חיה, תרגם אונקלוס, לרוח ממללה. זה עושה ויהי האדם. אדם אתם, אומר הנביא יחזקאל. האדם שבנו, אכן, יביא אותנו למצב הנפלא שאליו אנחנו מחכים ומתהננים גאולתנו ופדות נפשנו, ולהתאחד כולנו באותו גדר שהיה בתוכנית שבחודש סיוון יהיה הכנס הזה, ויהן שם ישראל נגד ההר. אכן, להתאחד כולנו באהבה וחיבה, כמו שמקבלים עלינו בבוקר קבלה מיוחדת, שעלינו אוהב את כל אחד ואחד מבני ישראל בנפשי ומאודי. מצוות ואהבת לרעך כמוך. ועל ידי זה מסיים הכתוב, אני השם, שכינת אל רם מניסה, תשרה בתוכנו, וכלביאה הרובצת על גוריה, לא יפגע בנו שום נזק, ולא יקומו רשעים במשפט. יזכנו השם יתברך שכולם יתאחדו לקבל עלינו עול מלכות שמיים שלמה, ובא לציון גואל במהרה בימינו, אמן. יישר כוח למורנו הרב שליטה, גם על דברי הברכה והתורה. נתכבד כעת לשמוע דברים קצרים ממורנו, בנם של קדושים, נכדו של מרן קדוש ישראל הבבא סאלי, רבי ישראל אבי חצירא, זיכרונו יגן עלינו אמן, לידי נכדו רבי שלמה בוסו, ראש מוסדות תפארת ישראל בכבוד. שמחה גדולה ורגש עצום זה לקבל את שר התורה, צדיק סוד עולם, מראה דיקולה תורה, ממש לא יספיקו המינים לתאר. אני רק רוצה לומר לכם, הרי משה רבינו היה, עליו השלום היה כבד פיו כבד לשון הרע לשפתיים, ולכאורה צריך להבין, הרי הוא היה נותן התורה, היה מן הראוי שתינתן לאדם שיש לו לפחות כוח הדיבור, במיוחד שידוע שמשה רבינו היה עשיר גדול. ולמה היה עשיר גדול? שמה היה צריך להיות עשיר? חכם לוי כך מצוות ידוע, שבזמן שכולם היו עסוקים בלהתעשר בביזת מצרים, משה רבינו היה עסוק במצוות עצמות יוסף, אבל הקדוש ברוך הוא לא מקפח, ובסוף פסול לך, הוא היה באמת האדם עשיר על התבל. ושמה היה צריך את העשר הזה? רבי יהודה הנשיא היה עשיר גדול, רבי נבי רבי שם עשירים גדולים. אני מקצר מאוד, פשיטה לי שהסיבה היא לכך. הרי פעם הייתי בזה שמחה, וראיתי אדם שהוא היה עליו כאן, וכזה אדם שהרי אפילו חשבתי שהוא קפצן בכלל. והנה פתאום אמר כמה מילים, וכולם, מה הוא אמר? מה הוא אמר? מה זה? מיליונר אחד. בגלל שהוא מיליונר כבר, המילה שלו יש לה כבר ערך אחר. כן, שלמה המלך אומר, חוכמת המסכן בזויה דבר על המשמעים. ואכן התורה הקדושה הייתה צריכה לבוא גם יום הממד הזה של העושר,
כל כמה שיותר עוצמה שאפשר להעביר את התורה הקדושה צריך, וגם זה. אז למה משה? לכן אני פשיטה לי שמשה רבינו היה שיעור. רבינו הקדוש היה תורה שבעל פה, ורבינו הראשי חתימת התורה היו עשירים. זה, אז למה הכוח הדיבור לא היה למשה רבינו? זה לא השאלה שלי. רבינו הר"ן בדרשות שואל את השאלה הזאת ומשיב. אם למשה רבינו היה כוח הדיבור, היה כריזמטי כמו שאומרים. היו אומרים כמו כשבכל הזמנים קנו איזה אחד, איזה גור, להבדיל, עם איזה תיאולוגיה ותורה חדשה, וככה מושך את האנשים בשביל לראות איזה מנהיג ובבא כזה, כן? ובטח היו אומרים, הנה, בייג עוד אחד, התפס איזה עם ששבור ורצוץ אחר שעבוד, ועשה אותו לעם והמציא איזה תורה. דווקא התורה, אומר הרן, שמשה רבנו היה כבד בגבל השם בכדי שכולם יאמרו, בדי תורה משמיים. מורה ורבותיי, הייתי נהוג לומר את זה כהסבר איך זה שתשתית המבסל, התפרסם בכל העולם, למר שתמי עולם היה בורח, ברח, ברח, עלינו צרפת, ברח, כל הזמן ברח. זה אך ורק בשביל להוכיח, הנה אותו אני אוהב. מורה ורבותיי, כשהתוודעתי לעטרת ראשנו, שר התורה, הפלא הגדול שהיה כלום, לא מצאתי שום זכר של איזה שיעור, של איזה רב שיודע. הרי כל אחד שיודע לו רבע מהתורה שלו פסיק היה יכול להתפרסם בכל העולם. וזה תעודת ענווה עצומה למורנו ורבינו. הענווה שבאמת זה הקיום של כל תורה ותורה. כמו שכותב איזה מאמר רב שמי חייבים להתחבר במוחין של משה רבינו שהוא ענווה אחרת במינן. זה תורה בלי ענווה זה סם המוות. וכדי לדבר איתנו מי נשמע אבל יתברדו אלוקים ונמפן נמות, כי אם זה ישר בלי הסינון של הענב זה כלום. מלבד עוצמת התורה ושאי אפשר יותר הידיעה שהיא בו, זה כל הזמן מפלה יותר ויותר ויותר. מלבד זה, כשזה מעוטר בענבה אמיתית ושלמה, זה מקבל ערך אין סוף. תוסיף על זה קדושה וטהרה. אין סוף, אנחנו צריכים לתת ולהבין. אני לא רוצה להעריך באמת המילה אחת שלי בשביל כלום לעומת תורתו שאנחנו עתיד עכשיו לשמוע. אני רוצה להתכבד וכולנו ביחד נקבל את שר התורה, צדיק יסוד העולם, מראה לכולה תלמודה, מראה לכולה אורייתא, לבוא, יבוא מלך הכבוד בכבוד. עוד לא? עדיין לא? עדיין כמה מילים? עוד דקה? כמה זמן? 3 דקות. רבותיי, אני הייתי פעם, יש איזה בספרייה ספרדית שמהדירה את הספרים העתיקים של רבותינו ספרדים, יש אין סוף ממש אוצרות של דברי תורה שלא הודפסו. ואז אמרתי, היה שם ראש עיר הרב מיכאל טולדנו שליטה, שאמר שמצא בבוידמים בפס שם כתבים עתיקים שמתחילים לאוכלם עש. ואני עד דיברתי, אני מקצר, שהתורה הקדושה זה אף לבפל. מי החליט ששולחן ערוך באמת הוא יהיה מרן? 100 אנשים היה שם, עשו איזה פרסום ברשתות בכל העולם. המציאות לא אפשרה שום דבר, ומי שפרסם אותו זה הקדוש ברוך הוא. כי בתורה זה לא אוניברסיטה, זה רק גם עניין של ענווה, קדושה וטהרה, זה מה שנותן וזה מה שלמעשה, לעניות דעתי, זכה לפרסום הענק של מורנו ורבנו, שר התורה, מראה לכולה, הוראיתם, צדיק יסוד העולם, רבנו שלמה יהודה, שיחיה אורך ימים ושנות חיים. Thank you.
שמזכה אותנו ממש באחד הסיומים החשובים שכידוע שנותן לנו חלק בזה, ואנחנו רוצים לבקש מהגאון הגדול ראש הישיבה רבנו יצחק אזרחי בכל זאת כמה מילים כמה דקות לפני שנזכה לשמוע בדברותיו. מבקשים מכל הקהל לא לעמוד במעברים, בכלל זה יש מאחורי זה רחבה שאפשר לראות את הכל בצורה מסודרת, לא לעמוד במעברים ולא להידחק. תודה. ברשות וכבוד הגאון הגדול הצדיק ירום הודו הקדוש ברוך הוא יאיר פניו אליו תמיד. בירושלמי כתוב ש40 שנה
לפני גלות בבל, כנראה שהייתה ישיבה של הממשלה, מסתבר, והחליטו לתת תמרים בבבל. מסתבר שהמצב האקונומי לא היה, אבל בתמרים יש מתיקות, ולכן החליטו שיהיו הרבה מאות תמרים. מה הסיבה? שהמתיקות מרגלת הלשון לתורה. מדוע הם עשו? זה עניין שלהם. אבל מה האמת? הכל בשביל תורה הקדושה. ונאמרים אמת, וכך כתוב במקום, שיבואו לבבל, ילמדו שם תורה, ולכן צריך שיהיו דברים מתוקים. המתיקות מרגלת הלשון לתורה. מוריי ורבותיי, כיוון שאני מבין שהזמן קצוב, אומר רק מספר מילים ברשות. כמעט כולם מריחים את העשן. ומה כתוב בתנ"ך? מה כתוב בירמיהו? אני אקרא כמה פסוקים. ואם לא תשמעו אליי לקדש את יום השבת לבלתי שאת מסע ובוא בשערי ירושלים ביום השבת ויצאתי אש בשעריה ואכלה ארמנות ירושלים ולא תרבה. וכי אנחנו לא רואים על מה דנים עכשיו, אז כבר אנחנו רואים את עזרה של בורי העולם. לפני הרבה שנים, שעדיין הייתי בחור בישיבה, או לפני כיכר השבת, ובאו כאלה שרצו שהשבת תחולל, יצאו בני תורה ובקצרה אסרו מספר מהם. אני הייתי בין המבוגרים בישיבה הקדושה. ביקשו לי לבוא ולהעיד על אותם בחורים. אמרתי אז לשופט, השופט אמר צריכים לקרוא למשטרה, הם לא יכולים לעשות דין לעצמם. שאלתי אותו אם כבוד השופט היה רואה שמישהו שמצלם מטרה צבאית היה צריך לקרוא למשטרה או לעשות מה שהוא יכול. קראתי בפני בית המשפט את הפסוקים האלה. לא היה לו מה לענות. שהם רואים חילול שבת חס ושלום. הם אינם יכולים לחפש עצות אחרות. ולכן ברמח ושסח הם נלחמים בשביל השבת. זה בקשר לשבת. מוריי ורבותיי צריכים לדעת,
מה גדלו מעשיך השם? מאוד עמקו מחשבותיך, את זה איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. אם מישהו יאמר שהוא מבין, זו מחשבה שאינה כשרה. אבל הדעת שהכל זה בירו אילום. הללו את השם מן הארץ. אש וברד, שלג וכיתור, רוח שערה עושה דברו. אש לא, שלג לא, אבל כל זמן שעדיין לכאורה הולך למישרים, אז ודאי יודעים יש בירו אילום. אבל שיש רוח שערה, והכל מתבלבל, והכל נהפך, קרונה, מירון, הכל. לא דעו לכם שהכל דבר השם, גם רוח שערה עושה דברו. הרמב"ם במורה נבוכים מגדיר את העניין של דבר השם. האם הדג שהקיא את יונה הוא נעשה נביא? שואל הרמב"ם. ישלח דברו וימסם. וכשליהו הנביא פנה אל בורא עולם ואמר, הרי אמרת בתורה הקדושה שאם חלילה וחס אז נעצר את השמיים ולא יהיה מטר, מדוע אתה נותן מטר? אמר הקדוש ברוך הוא, אתה צודק, אין יותר מטר, אבל מה יהיה איתך? אני ציוויתי לאלמנה במקום מסוים, תפעת, היא תזון אותך. של הרמב״ם, אכל זה ברוך הוא עשה את האלמנה לנביאה? אם אכל זה ברוך הוא לא תהיה איזה רצון, זה דבר השם. מוריי ורבותיי, בן עזאי אומר, אברץ למצווה קלה כחמורה. מביא הרמב״ם במקום בפירוש המשנה. יודע היה משה רבינו ששלוש הערים בעבר ירדן אינן קולטות עד שיובדלו השלוש שבארץ ישראל. אבל אמר, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. אמרו לנו חז"ל פה, אומר הרמב"ם, חיזוק עצום בכל המצוות. ומה משה רבינו, שלם שנשלמים, שהרים את התורה לכלל ישראל, מסר נפשו על חצי מצווה. תלמד מהדברים האלה, תרוץ, ואולי זה הפשט. וזאת התורה אשר שם משה. מה בתחילת התורה המקור? או בסיום? מה זה באמצע? זאת התורה. אל תרפס את דווקא עם הכל שלם, רק אז תקיים את המצווה. וחרד על המצווה. דוד המלך, בורא עולם אמר לו, אתה לא תבנה את הבית, כי דם רב שפכת. אומר דוד המלך, ואני בעוני יחינותי כל מה שצריך בשביל המקדש. אז זה מזמור שיר חנוכת הבית לשלמה? זה מזמור שיר חנוכת הבית לדוד.
בוודאי נשמע דברים שיחזקו את כולם. הזמן שלי מוגבל, אבל זה רציתי לומר לכם. אמרנו יעלה ויבוא, נו, מה מבקשים? ויזכור אלוקים את רחל, מה שכירה זכר לה? כתוב בחז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, בדין הוא שאזכריה. יכולה? איך היא יכולה לעשות מה שהיא עשתה? למסור את הנצחיות ללאה. רק אם היא לא משיחת דעת מבורא עולם, אז בדין הוא שאזכריה. זה אנו מבקשים יעלה ויבוא. תיזכר פקדוננו וזיכרוננו וזיכרון אבותינו וזיכרון משיח וזיכרון ירושלים וזיכרון כל עמך כל ישראל. אבל מתי? אם אתה זוכר אותי שאתה אומר י' קי ו' קי אדון כל היה עובר ויהיה, אתה אומר אלוקינו תקיף בעל יכולת ובעל הכוחות כולם, המשגיח בפרטות עלינו. הקדוש ברוך הוא צופה לא רק אלא גם על הנסתר בך. זה צריכים לדעת, זה מעכב. ואם מישהו לא יזכור, יאמר בבוקר כשאזכיר י' קי ו' קי אתכוון אדון כל היה ויהיה, שאזכיר אלוקינו אתכוון תקיף ביכולת והכוחות כולם, המשגיח בפרט עלינו. הגאון אומר שהקדוש ברוך הוא מסתכל על המעשים הגואלים שלך. זה שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה מעלת הצדיקים, כותב הגאון. אז אם כולנו מוכנים לקבל, להכין את הכלים, אין עוד כלי, אין שמן. אם כולם מוכנים לקבל, צריכים להתכונן. ואמר לכם דבר אחד, ובזה אני אסיים. המביט, זה בא לקריאת ספר על הרמב״ם, כותב שני לוחות תכפיל בשמונה ויותר את האותיות בין לוח של בן אדם לחברו, הבין הלוח ירק. מוכרחים לומר, אומר המביט, שהאותיות בלוח של בן אדם לחברו היו בולטות, היו גדולות, מפני שבבן אדם לחברו יש כל מיני הפרעות. והקדוש ברוך הוא רוצה שנדע שזה בדיוק אותו דבר, להשוות בן אדם לחברו לבן אדם למקום. הכל מבעי רואה אחד ניתנו. והראש כותב שהקדוש ברוך הוא חפץ במצוות שיש גם רצון הבריות מרצון שזה רק רצון השם. נתכונן ונשמע את הדברים והקדוש ברוך הוא יסייע לכל מי שמוכן, שמכין את הכלי, מכין את הכלי. כך פיך במראהו בחסדי השם יתברך.
יישר כוח לגאון הגדול, הרב יצחק אזרחי, ראש ישיבת מיר שליטה לתורה ומרגשים. ועכשיו אנו מקבדים ומתכבדים לדברי התורה והסיומים של מורנו הרב הגאון הינוק השליטה. מבקשים מכל הקהל אם אפשר לשמור על שקט ולחבות פלאפונים, ובאופן כללי יש לחץ גדול מאוד מאוד מאחורה, אם אפשר בכניסה להיכנס, יש פה מתחמים, יש שם לחץ גדול, גם במעברים. תודה רבה. ברשות המרנן ורבונן הגדולים, הקדושים והנכבדים, ברשות כל הקהל הקדוש והנכבד, הקדושים והתורים, עם הקודש, הדברים שנאמר מפי ראש הישיבה, דברים נוראים שבוקעים את הלב מפחד ויראת השם על זעקת השבת הקודש, על התכלית בהשם ברוך הוא, על הדבקות בהשם ברוך הוא, ליראה אותו את ברך ולשמור חוקיו ותורותיו ומצוותיו. אני אגיד מה שהרב הסביר, בכל שאגה שהדברים צריכים לאמר בצעקה. הרמב״ם בהלכות ברכות בפרק י' הלכה כ"ו מסביר הרמב״ם, לעולם יצעק, לעולם יצעק האדם על העתיד לבוא, יבקש רחמים ויתן הודיה ושבח כפי כוחו, בכל המרבה להודות את השם ולשבחו תמיד, הרי זה משובח. והרב צועק על העתיד, הוא מבקש רחמים ונותן הודיה והשבח להשם ברוך הוא. ולפי הרמב״ם הזה בוודאי שכל אחד צריך גם הוא לצעוק ככה לכל פעם ובכל עניין ולבקש את הרחמים של השם, אחרי כל כך הרבה זמן שאי אפשר היו להתקבץ, והשם ברוך הוא עשה מה שעשה בעולם ועוד לא מצליחים העולם לשבח להשם. דוד המלך בתהילים בפרק נ' בפסוק י' אומר, זבח לאלוהים תודה ושלם לעליון את דרך, שאדם צריך להודות להשם ברוך הוא ולהלל את שמו הגדול, והנדר של אדם תלוי בדעת. נדריך, הכוונה זה על הדעת של אדם, שאם נדר אדם נדר בפיו, אמר שהנדר הזה יהיה על דעת אנשים מסוימים, הנדר שלו חל, לא משנה מה חשב בליבו, כי הנדר ילך לפי הדעת. וכן למשל קטן ונשנה מסר ביום אחד, או קטנה בת 11 ביום אחד, שנדרו נדר ואינם יודעים לשמי נדרו, אז הרי זה נדר בטל, אין בזה שום נדר, כי לא יודעים למי נדרו. וכל צירוף של קטן, כמו למשל בעניין של תפילה, שרוצים לצרף קטן, שהעולם הם במוחין דקטנות, שהם לא מתפללים להשם
ולא יודעים מהי דעת לפני השם, שאם אדם אין לו דעת, אז כל השבח שלו וכל מה שהוא עושה, זה לא עולה לשם, כי צריך לצעוק להשם ברוך הוא תמיד, וכך לבקש את הרחמים שלו על ידי צעקה, שעם ישראל היו במצרים נגלו על ידי צעקה. מה שמסביר השולחן ערוך, יש מתירין להתפלל ותשאל, לומר דבר שבקדושה, בצירוף קטן, ויותר מבין שש, ויודע למי מתפללין. ואין נראים דבריהם לגדולי הפוסקים. כך פוסק השולחן ערוך באורחה מסימן עוני בסעיף ד'. זה הריבה שנשאל בסימן תפנון א', וכן דעת הראש בסימן כף, והמרדכי בסימן קופיין ב', שאין זה כבוד לצרף יותר מקטן אחד. מצרפים יותר מקטן אחד, אז זה לא כבוד לתפילה. לדעת התוספות בברכות בדף ממחת, בשם הריבה, בשם הריב, בשם רבי ישוע בן לוי מתיר הרי להתפלל, מתיר את הקטן לתפילה, כך מביא הראש והמרדכי. אבל לדעת התוספות, אומרים בשם הירושלמי, שאין מצרפים קטן לתפילה, וכך גם פסק השולחן ערוך. רק שהדברים נראים בדוחק מהלשון של השולחן ערוך שיש מתירין. יש מה שרק בדיעבד ובשעת הדחק. כי התפילה צריכה להיות שידעו העולם בדעתם לפני מי הם מבקשים רחמים, ולפני מי הם מתפללים, ולפני מי הם צועקים. שמאינם העולם יודעים את זה, אז בוודאי אין תפילתם תפילה, ואין דבר שישמע במרום, ולא זה השם ברוך הוא עושה מה שנעשה בכל העולם, שיש כל כך הרבה צרות ואיסורים שאינם מתבטלים, כי העולם לא יודעים בדעתם לגדולת האל ברוך הוא, ולא מבקשים את רחמיו, ולא צועקים על זה, ולא מתפללים על זה, אז ככה נמשך ונמתח הדבר. כי ככל שיהיה דעת יותר, ככה יבקשו את רחמיו הגדולים והמרובים יותר. כמו שהרב הסביר על לוויתן של יונת, אם יש בדברים האלו תורה, יש שאלת אנשי אלכסנדריה במסכת נידה בדף עין עמוד ב', ששאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע. באו לרבי יהושע ושאלו אותו את אותן שאלות על דברים שהם הווי, שאינם בעולם. אבל יש בזה סוד גדול, שגם בזה תמון, שגם זה השם ברוך הוא עושה. הכל זה השם ברוך הוא עושה. שהם שאלו אותו, האם אשתו של לוט שהייתה נציב מלח, האם היא מתמת כמת או לא? האם בן האישה השונמית שהחייה לאישה מתמת כמתמת בתומת מת או לא? ומתים לשחיו, האם צריכים הזהה בשלישי ובשביעי? כך שאלו אותו, אנשי אלכסנדריה. והגמרה מכנה את זה בדברי בורות, שהדברים האלו הם דברי הווי, שהם איזה שטות שאלו. אבל אולי נסביר את זה שיש בדברים האלו סודות נוראים, כמו הסוד של הלוויתן של יונה הנביא. כשיונה הנביא, השם ברוך הוא זימן לו את הלוויתן, זה היה בשביל שיונה הנביא יצעק. יצעק להשם ויעשה תשובתו. רבי יהושע, נגיד מה שהשיב. רבי יהושע השיב להם, שאמר להם נציב מלח לא מתמה, מת מתמה, נציב מלח לא מתמה. ומה שאמר בן אלישע, אמר להם מת מתמה, ואין חי מתמה, אם אינו חי, מן הסתם אינו מתמה. והתשובה השלישית שהוא ענה להם על הזעה של בשלישי ובשביעי, אמר להם שיחיו נחכם, ויקדי אמרי שיבוא משה רבנו עמהם. ויש אומרים שכבר יבוא משה רבנו, אז נוכל לדון בזה, לדבר הזה שיהיה. כי עכשיו לא שייך לדבר מזה, כי הם כלום. לא, דבר עוד לא היה, שאלו אותו דברי הווי. ודאי שזה לא בעולם. אבל אם נתבונן, נראה שיש בדבר סוד עצום ונורא מאוד. כי כשהשם ברוך הוא זימן ליונה הנביא את הלוויתן, אז זה מראה לכל הנבראים שהשם ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית ומדוקדקת על כל שערה ועל כל עלה שנידף ברוח. וכל מה שהשם ברוך הוא, מה ששאלו, זה היה התבוננות על המחשבה האם קיים אור התורה על דבר שאינו נמצא בעולם.
שזה הפגם של ה, של ה, של כל הדורות, בפרט בדור הזה, שלא מקשרים שיש את האור של השם ואת התורה בכל דבר. אם היינו יודעים שאור התורה נמצא בכל דבר בעולם, אז בוודאי שהיה מתקרב הקץ והשם ברוך הוא היה מושיע לישראל. ההתבוננות שחושבים שהתורה היא רק התורה ולא מבינים שהשם ברוך הוא נמצא גם מחוץ לבית מדרש ובתוך הבית מדרש ובכל העולם כולו ובתוך הלוויתן ובמאי הדגה, שהשם ברוך הוא נמצא בכל מקום ובכל מה שמזמן השם ברוך הוא, זה הכל קודש הבריך בעצמו. הידיעה הזאת הייתה מביאה לידי שהעולם היו שובטים ממלאכה ומפסיקים את הרע לעשות. הידיעה שהם אינם שווים, בגלל שכתוב על על הרשע שבמסרת ברכות בדף י"ח עמוד א', שאומרים שהרשעים בחיים צדיקים במצוותם קוראים חיים והרשעים אינם יודעים מאומה, שהרשעים כבר בחיים הם מתים, שאפילו שהם חיים הם בהם מיטה. ולמה מת מתמה? שזה מה שהם שאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע, מה הטעם שהמת מתמה? המת מתמה כי אין בו רוח השם, שאדם חי נמצאת בו רוח אלוה מן השמיים, שאמר שלמה המלך בקהלת בפרק י"ב בפסוק שביעי, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה, שהשם ברוך הוא ישיב את הרוח לאדם, האפר הגוף לקברות יובל ונפשו עליו תאבל, הגוף יושב לאפר והשם ברוך הוא ייקח את הרוח שלו ומשם יעלה אותו למקום שיעלה. ובגלל שהרשעים וחייהם קרויים מתים, אין בהם רוח השם שתעלל אותו יתברך, כי הרשעים אינם מעללים שמו הגדול, שכתוב על במסרת ברכות בדף למדי עמוד א', שנתנו רבנן שעשו לו אדם שאינם מן העולם הזה בלא ברכה וכולי וכול אינם אינם מן העולם הזה בלא ברכה מעל, אז מה יתקנתה? ילך אצל חכם, מה יביא לאיסורה? ילך אצל חכם מעיקרה וילמדנו ברכות. אז מעילה רש"י מפרש כנהנה מן ההקדש, ושאדם אוכל בלא ברכה אז נאמר שהוא חבר לירובעם בן נבט שהשחית את ישראל לאביהם שבשמיים, שבגלל שהוא אוכל בלא לברך אז נמצא שרוח השם שנמצאת בקרבו במקום שתעלה לשמו הגדול, אז הוא חס ושלום מנעץ ואוכל בלא ברכה וחושב שהעולם הזה שלו. אז לכן כבר נאמר על זה, ולשם הארץ ולאחר ברכה והארץ נתן לבני אדם. ולאחר שאדם יברך את קודש הבריך הוא והרוח תשוב אליו, אז למעשה נשפע השפעה והשם ברוך הוא נותן את החוכמה. ולכן הגמרא במסרת ברכות בדף י"ח עמוד א' מספרת על, יש בזה מניסוד הגאולה, שרבי חייא ורבי יונתן אבישק לבעז לבבית הקברות, והבקשת יתחלת עד רבי יונתן שנפל הציץ יתחלת, אמר לדליה כדי שלא יאמרו למחר באין אצלנו ועכשיו מרפין אותנו, ומיד כולי היי ומתים אינם יודעים מאומה, אז הרים את הפתיל תחלת, הרים את התחלת, והציצית הוא רמז על ההסתכלות בתכלית, שבני אדם צריכים להסתכל בתכלית שיש בכל דבר, להרים עיניהם למרום ולישא עיניהם לשמיים ולזעוק לשם על הגלות, על הרחמנות שלו יתברך. אז לכן הציצית הוא בקשר לרשעים, כי הרשעים לא נתנו את עיניהם על התכלית, הם לא הביטו בעולם הזה על התכלית, הם לא הסתכלו בעולם הזה על התכלית. ולכן כותב על זה החינוך, הוא כותב במצווה שין פי וו, כותב החינוך שאין לך דבר לזיכרון עולם כמו נותן חותם המלך בכיסותו אשר יחסה בו תמיד ועיניו וליבו עליו כל היום, שהוא כל הזמן מסתכל בציצית, הוא רואה את הכנף בטיל תחלת, הוא שב להשם והוא מסתכל והוא רואה בכל דבר את התכלית, אז הוא שב להשם בגלל הבת שהוא מביט, הוא רואה את הציצית, אז הוא שב להשם ברוך הוא בגלל ההסתכלות בתכלית, אז הוא מרים עיניו לשמיים. אז אפשר להסביר שזה המחלוקת בין רב נחמן לרב יהודה, לרב ורחבה רב יהודה במסרת מנחה בדף למצאת עמוד ב', שמה המחלוקת
האם בגד עם כל סוגי הבדים חייבים בציצית מדאורייתא, שזו דעת רב יהודה, לדעת רב נחמן, עם כל סוגי הבדים חייבים רק בגד צמר ופשתי מדאורייתא, ושאר הבדים מרד רבנה. לדעת רב יהודה, ההלכה זה כדעת רש"י, ותוספות, הראש, הרמה, פסקו כדעת רב יהודה. זה דעתם. אבל לדעת רב נחמן, שלמעשה רב נחמן היה דעת יחיד, שזה גם הראש לא הסתמך על זה, שרב נחמן למעשה סבר שרק בגד צמר ופשתים חייב בציצית מדאורייתא, משאר הבדים מדרבנן. וכך גם למעשה דעת רבנו הרמב״ם, הרמב״ם בפרק ג' דעת הריף, גם פסק השולחן ערוך בסימן ט' סעיף א', וזה כולם יודעים. אבל המחשבה שיש פה התבוננות הרבה בפנימיות להבין על מה הייתה שורש המחלוקת. כי אם אני אומר שכל סוגי הבדים חייבים בציצית מדאורייתא כדת רב יהודה, אז אני אומר שבכל סוגי הבדים שיהיה לאדם הוא חייב ליתן עיניו על התכלית. הוא חייב לחשוב על התכלית בכל המצבים, בכל ההתבוננויות. ואם אני אומר רק כדת רב נחמן, אז אני אומר רק בדרגות של אנשי מעלה, שזה צמר ופשתים, שזה שעטנז. בצמר ופשתים שעטנז, הקדוש ברוך הוא לא רצה שיעשו בניו דוגמתו, ושזה איסור שעטנז, אבל בבגדי כהונה ובפרוכת היה שעטנז. אבל לא רצה שקדוש ברוך הוא, התוספות בדל זקנים, פרשת דברים, מסבירים שלא רצה הקדוש ברוך הוא שיעשו בניו דוגמתו. זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא אסר שעטנז, אבל הוא התיר את זה בבגדי כהונה ובפרוכת. והחזקוני, למה אומרים כתוב חזקוני? הוא כותב בהקדמה, למה קראו לו חזקוני? מה שכולם יחזקו בלימוד. יהיה כמה ספרים שיש להם מעלה לחזק בלימוד שלהם. אחד זה גם רבי צביר שמקוידן ובקו הישר. כותב רבי שבתאי בן רבי ישראל, עבודת ישראל מקוז'ניץ. הוא אומר שכל מאמר בזוהר שיש, שמזכיר הקו הישר, הוא במדרגה לזיכוך הנפש פי אלף מזוהר רגיל שאדם ילמד. כך הוא כותב על המדרגה של הלימוד בספר, קו הישר, מצד המדרגה. אז החזקוני כותב ש... אדם שמשתמש בשעטנז, דינו כמשתמש בשרביתו של המלך. ובגלל שהוא משתמש בשרביתו של המלך, אז זה איסור, כי השעטנז לא יתירו אותם לעולם, אלא רק לבגדי כהונה ולפרוכת, אז איך מן הסתם שם זה היה, ולשאר העולם לא. כי יש בזה רמז והתבוננות שהשם ברוך הוא רצה שיבינו העולם שיש תורה בכל, בכל קיים התורה. שלמעשה דעת רב יהודה שכל סוגי הבדים חייבים בציצית, זה התבוננות שצריך להיטה את כל סוגי המדרגות. כשאנו אומרים, הכוונה של הציצית זה הסתכלות בתכלית. ההסתכלות בתכלית בכל המדרגות. יש כל כך הרבה מדרגות לעם ישראל. בכל המדרגות צריך להיטה את השם ברוך הוא. ולדעת רב נחמן, רק בגד צמר ופשתים שעטנז, הוא אומר, רק הצדיקים, רק מי שהם בדרגות גדולות, אז שם שייך ההתבוננות. כי זה פה חייב בציצית מדאורייתא. ושאר בדים לדי רבנן. אז הוא אומר, זה הכוונה, רק לדרי מעלה, רק למי שיש לו שכל נעלה וזך. הוא יכול לעלות ולהתעלות בעולמות העליונים ולזכות למדרגות והתבוננות בגדולת השם או לידע את השם או להשיג מדרגות בעבודת השם. זה דעת רב נחמן. עכשיו מה שהם שאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע, שהם שאלו אותו האם למעשה יש, זה פנימיות השאלה שלהם, אני אסביר את הפשט של הגמרא. שלמעשה הפשט לא יובן, כי הגמרא מכנה את זה בשם דברי בורות, אבל אני אפרש את זה אחרת, שהכוונה דברי בורות זה שמי שלא יבין את שאלת אנשי אלכסנדריה, זה יהיה לו דברי בורות. כי אם זה היה דברי בורות, אז זה כמו עושה ודבי אתונה, אמצעת הדעל מהיכה, איכה לקרנה לחמרה, משרד הסכינה מאווה, כל זה שהם דברי הווי. שאי אפשר לפרש אותם ולהבין אותם. כמובן שיש בזה סודות נוראים,
אבל השאלה שהם שאלו אותו למעשה, האם יש, עכשיו אתם תבינו את זה יותר, כי השם לא סתם גילה שקוראים בהפטרה של יום כיפורים את הפטרת יונה הנביא, שזה הסוד של הלוויתן. הסוד של הלוויתן זה להראות להשם, לאדם, שגם שיהיה בימי הדגה וגם שיהיה במקום, ידע שגם שם יש תורה וגם שם השם ברוך הוא איתו. ואם ידעו את זה העולם, אז כולם ישמרו שבת. זה גם קשור לשבת קודש, כמו שהרב אמר, כן? אם שאלו אותו, למעשה, האם יש גילוי של התורה בעבר, בהווה ובעתיד? שאלו אותו, האם התורה היא רק בהווה עכשיו, למה שאתה דן, למה שאתה מתפלל, למה שאתה עוסק, או שזה גם מה שהיה? לכן הם שאלו אותו על מה שהיה, על אשתו של לוט שנשתה נציב מלך עם את המת. זה דבר שהיה. אמרו לבן האישה השונמית שהחיה לאישה עם את המת, זה דבר שהיה. ומתים שיחיו, זה דבר שיהיה. זה דבר שיהיה לעתיד. זאת אומרת, הם שאלו אותו, האם יש לכם תורה בדבר שיהיה לעתיד, לא בדבר שהוא בהווה. אז השיב להם תשובתם. אז רבי יהושע, מה שהוא השיב להם, זה שיבוא משה רבנו. וזה למעשה, כמו שמסביר המרשל, בבבא קמא, בפרק א' בסימן ה', אומר שכל מקום שמסתיים בתיקו, אין רשות לאף איש להכריע, עד שיבואו שישובו סנהדרין וידונו בספק, בתיקו, זה שייך לסנהדרין. אז זאת אומרת שלעתיד לבוא כן יהיה תורה. הקדוש ברוך הוא יגלה לנו תורה, כי זה יהיה לעתיד לבוא. כמו שכתוב במסעות בבא מציאה במשנה פרק ג' במשנה ד', יהיה מונח עד שיבוא אליהו. זאת אומרת שלעתיד לבוא כן תהיה תורה, שהתורה מדברת שכן יהיה תורה. שרבנו הקדוש, שדרת המשניות, אז יש משנה שהוא פסק הלכה סתם, ואחרי זה יש מחלוקת. אז אין הכוונה שהוא הכריע כמו המחלוקת אם הוא כתב משנה סתם, אז למה הוא לא מחק את המשנה? הוא כתב משנה, הלכה, ואחרי זה הוא הביא מחלוקת על ההלכה. ולמעשה אין להבין מזה שהוא הכריע כמו מה שהוא כתב כבתחילה, אז למה הוא לא מחק? אז זה תירוץ הרשב"ם. הרשב"ם בבבא בתרא בדף קכ"ב עמוד ב', מתרץ הרשב"ם שאחרי שהוא כתב, הוא לא התכוון להכריע, אבל את המשנה שהוא כתב הוא לא מחק. ונראה להבין שלמעשה השולחן ערוך, אולי ככה לחשוב שוודאי שאת השולחן ערוך, שהוא הביא את הדעות, גם את הדעות החולקות. עכשיו את הדעות החולקות הוא הביא, זה כמו שהמשנה מביאה את הדעות, אבל לא בשביל להכריע. השולחן ערוך גילה דעתו, אבל הצירוף של הסברות שהוא הביא שחולקות, זה הועיל שאם יהיה ספק ספקה או ספק דרבנן, אפשר להקל כמובן בכללי הפסיקה למי שבקיא, למי שיודע, אבל הוא לא מחק את הדעות החולקות, אלא הוא הביא את הדעות החולקות. והטעם שלו להביא את הדעות החולקות זה בשביל לגלות את התורה, בשביל לפשט את התורה. אמר רב הונא, המוכר פירות דקל לחברו, במסכת יבמות בדף צדיק ג' עמוד א', המוכר פירות דקל לחברו, אמר רב הונא, יכול לחזור בו עד שאינו באו לעולם. מי שבאו לעולם אינו יכול לחזור בו. אמר רב נחמן, יכול לחזור בו מי שבאו לעולם. זאת אומרת שגם שיבואו לעולם, אפשר לחזור בו. זאת אומרת שאדם יכול להביא קניין עוד לפני שהיה, וזה המחלוקת ביניהם, אם יבוא, אם יכול למכור לו דבר שאינו בא לעולם, או שכן. אז נמצא שלפי שאלת אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע, ומה שענה להם, נמצא שכן יש לנו תורה לעתיד. כי הם שאלו אותו, אם יהיה לכם תורה לעתיד, מה שאתם עוסקים עכשיו, אולי יש לכם תורה, אבל לעתיד יהיה לכם תורה. לכן שאלו, למתים שיחיו צריכים הזהה בשלישי ובשביעי, והוא ענה להם. ולכן אנו דנים על זה, על המוכר פירות דקל לחברו, משמע שכן יש תורה לעתיד, וכן יש לנו תורה במה שנידון, שיהיה מונח עד שבוע אליהו, שכן יש לנו תורה לעתיד. וכמו שדנים על זה, על הרחמנות של השם, שהשם ברוך הוא דן ושופט את הנבראים ורחמיו על כל מעשיו, כי ככל שיפקחו את העיניים בעולם ויסתכלו על התכלית,
על הפתיל תחילת, הכוונה על מה שהשם ברוך הוא רוצה. המשמעות של הציצית והמצווה היא בשביל להסתכל על רק רצונו יתברך, על מחשבותו יתברך, על מה רצונו של האל ברוך הוא מאיתנו, מה השם ברוך הוא רוצה מאיתנו. והרחמנות של השם הגיעה עד כל כך רחמים אינסופיים, שזה אנשי אלכסנדריה לא יכלו להבין. ובשביל זה הם שאלו את רבי יהושע את אותם דברים שיש בהם מידת הדין. נציב המלח זה היה מידת הדין. עכשיו, בן האישה השונמית זה היה מידת הדין. ומתים שיחיו לעתיד לבוא, זה כבר חסד. כי לכאורה מה שהיה בתחילה זה היה דין, ומה שיהיה לאחר מכן זה חסד. ובשביל זה יש לנו את התורה, שאנחנו דנים גם על החסד וגם על הדין. וזה בדין שחיטת אפרוח, כמו שזה במסכת ביצה, בדף ו' עמוד ב', רבי אליעזר בן יעקב אוסר, עד שלא נפקחו עיניו רבי יעקב אוסר. רבי אליעזר בן יעקב אוסר בשחיטת אפרוח עד שלא נפקחו עיניו, כך גם דעת הראש, בסגר פרק א', פרק א' הלכה ו', לדעת הראש, לאסור, ולדעת חכמים שמותר, מותר לאכול מיד, איך שנפקחו עיניו, מותר בשחיטה. כך גם מסביר דעת הריף, הרמב״ם בהלכות מחלת אסורות, בפרק ג' על החיות, משכון הרבי הורדיה בסימן ט' בסעיף א', רואים שיש את התורה גם בדבר שהוא אינו נמצא בעולם, וגם על דבר שהוא עכשיו מתגלה, כמו שחיטת אפרוח, שיש בו רחמנות של האל ברוך הוא, שמגלים את הרחמנות של השם ונידנים בזה חכמים על פרטים שהמחשבה לא תוכל לתפוס. רק מי שיראה השם באמת יוכל להבין מה נידונו חכמים על שחיטת אפרוח, עד היכן רחמנות השם ברוך הוא, אם יהיה מותר, אם נפקחו עיניו, עד שלא נפקחו עיניו, מה החילוק שידונו בהם חכמים על עניין הזה. כי המחשבה היא הרבה מעבר למה שיחשבו הנבראים, שכל פרט וכל עניין בתורה וכל ממרה וכל דבר הוא עומד ברומו של עולם, בדברים הנוראים שאי אפשר לתופסם ואי אפשר להסבירם, ואין מי שיוכל לתפוס ולהכיל את העומק, את הרעיון ואת השכל של השם ברוך הוא. ולכן העניין הזה של המחשבה הוא כנגד התפילין, כי התפילין זה אות והשבת זה אות, והשבת זה אות והתפילין זה אות, ובפנימיות האותיות יש להם אותיות ששויים בהם. את אותם אותיות האלו זה אותיות שהם ירים ברקיע, וזה חילוק בין מה שדיברו שהם שאלו אנשי אלכסנדריה על הגילוי שיונה הנביא היה בימי הדגה, הוא היה צריך להוציא משם את הנוצצים קדישים, להוציא אותם מתוך מי הדגה, שזה הסוד של התשובה. ששווים לשם, זה הסוד של התשובה, זה יונה הנביא שבימי הדגה, שזה האור של יום הכיפורים שמחפר. ומה שמחפר לעם ישראל זה התפילין. התפילין נקראים כפרה, ומה שיכול לחפר על ידי מחשבה זה התפילין הקדושים. הכוונה של התפילין זה יש חילוק בין עיגול לבין ריבוע. שאם אנו מתבוננים בקוצו של יות זה עיגול, ואם מתבוננים בהי זה כאכסדרה זה ריבוע. ואם יש בזה חילוק זה נפקא מינה, שזה למעשה הפנימיות של המחלוקת במסכת ביצה בדף ח עמוד א' בסוגיית עמתא בריבוע. עמתא בריבוע, שעמתא בריבוע עמתא, יותר חומשי באלכסונה. אם זה עיגולה נפיק מגו ריבוע, או ריבוע נפיק מגו עיגולה. זאת אומרת, מה יוצא עיגול מריבוע, או ריבוע מעיגול? שזה הסוד של התפילין, כי הסוכה זה כנגד התפילין. הסוכה צריך לראות את הכוכבים, והתפילין צריך לישא עיניו למרום. ובמנחות, בדף למדע, עמוד א', אז אמר שעושה תפילה, אדם שעושה את התפילין בעיגול, זה סכנה. רש"י אומר שהם יכנסו תפילין בראשו, והתוספות אומרים שהמצווה לא תגן עליו. אז אסור לעשות תפילין בעיגול, חייב לעשות תפילין ריבוע, שבשביל שלא יהיה זק. אז זאת אומרת שהתפילין הם ריבוע בשביל שלא יהיה סכנה.
אומרת שיש עיגולה, שנפיק מגור ריבוע, עיגולה זה האות י', ונפיק מגור ריבוע ויוצא מזה למעשה האות א', וזה כנגד י' א' שנשלם התפילין, כתר של ראש. עכשיו התפילין, התפילין למעשה זה אות, והיא כנגד השבת קודש, לכן בשבת אין מניחים תפילין, כי שבת היא בעולם המחשבה, ויום חול זה בעולם המעשה. ושבשבת, כשאדם מניח תפילין, ביום חול, מתקנים את חטא אדם הראשון ונתגן גם המחשבה. כי התשובה שצריכים לעשות הנבראים זה במחשבה. להשיב לבבם ולכל מה שהם רואים שהכל זה השם. הרוח שיזיז העץ זה מהשם. זקנו ושערותיו שזה לימין וזה לשמאל זה מהשם ברוך הוא. הכל בהשגחה פרטית ומדוקדקת זה מהשם. ואז נתקן פגם המחשבה, שמסביר הזוהר בתיקוני זוהר, בתיקון סמך ת' בדף קופתת ו' ועמוד ב', שהמחשבה היא למעשה, התשובה היא במחשבה, טליה. זאת אומרת שלפי הזוהר הזה, שאם אדם שנפטר לפני שהוא עושה תשובה במחשבתו, אז כביכול לא עלתה לו תשובה. יורד היה בסימן שין למד ח' בסעיף ב', שלפני שאדם מסתלק, הוא צריך לעשות בידוי. אז הבידוי צריך לעלות לו גם בלב, וגם צריך שישוב במחשבתו. וזה לפי קבלה, לפי זוהר. לא להלכה. גם אדם שימלמל ודאי שיקנה עולמו. אבל רק במחשבה בעלמה, שלפי הזוהר צריך להגיע לדרגת מחשבה קדושה. עכשיו יש בזה חידוש, על הדרך גם כתוב בזוהר שם בהמשך, שלכאורה, לא יודע, אני משאיר את זה, צריך מחשבה לעיין בזה, אני לא יודע. אם כן, אבל גם לחווה היה תפילין. שזה דבר לא... מי שמיכל בת שאול במסכת רובין בדף צדיק וב, כתוב שהייתה מנחת תפילין. אבל כתוב, ויעש אדוני אלוהים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם, דיינון תפילין, דיינון מאור. זאת אומרת שהתפילין היה לאדם וחווה, והיו אחד. זאת אומרת, היה תפילין. זה זוהר בתיקון סמך ת' בדף קופתת וב עמוד ב'. זאת אומרת שהיה להם תיקון והיה להם תפילין. והתפילין האלו, הם סמל התשובה. לכן כתוב אישות מרי ברונה בסימן קוף חף זין, שמי שנפלו תפילה צריך לערר בתשובה. אם חס ושלום נפל האדם התפילין שלו, הוא צריך מיד לערר בתשובה, כי זה רמז על התשובה, התפילין שלו. וכותב רבנו חיים הגדול מזמיר, בספר כל החיים, הוא כותב דבר פלא פחד, שאפילו אם אדם שמקפיד לדקדק שהתפילין שלו יהיו כראוי, אפילו אם נגזר עליו למות בטרם עת, יזכהו השם לזקנה ושיבה טובה רק בגלל שהוא שמר על קדושת התפילין, על הקדושה שלהם, על ההתבוננות שלהם, המחשבה, לשמור אותם, לבדיקה, להיזהר בהם, על הכל בקדושה כמה שצריך. אבל המחשבה של התפילין, כי התפילין מתקנים לפגם המחשבה. זאת אומרת שלפי הזוהר, התשובה צריכה לעשות במחשבה. מראש על אדם, הוא חושב והוא מתקן את פגם המחשבה שלו, כי פגם המחשבה זה כנגד הכתר. כשאדם פוגם במחשבה, הוא פוגם בכתר. זה הפגם הנורא ונוראות. כי פגם המחשבה, הזוהר אומר ושם בדף קופתת ו' עמוד ב', שהוא מגיע למקומות נוראים ונשגבים שלא יכיל המחשבה של אדם. פגם המחשבה הוא דבר נורא והיום. עכשיו, השבת היא אות, והתפילין אות, ושבת היא כנגד עולם המחשבה. זאת אומרת שבכל ששת ימי החול, התפילין זה אות, ועל ידי המעשה עולים ומתעלים לעולם המחשבה. שמגיע שבת, נכללים בעולם המחשבה. לכן בשבת לא מניחים תפילין, כי כל השבת היא בעולם המחשבה, ולכן המחללי עמות יומת, כי מי שעושה מלאכה ביום השבת, הוא נכנס לעולם המעשה, במקום לעולם המחשבה, ולכן החומרה של קודשא בריך הוא על יום השבת, זה שאדם חז ושלום פוגם בעולם המחשבה, שזה הכתר. לכן גם המחשבה היא רור עבירה, קשן עבירה וכו'. ולכן השבת שהיא כנגד עולם המחשבה, לכן יש בזה רמז על אותו מעשה בחסיד, בדף קופנון עמוד ב' שחשב לתקן את הגדר בשבת, וגדל עוד צלף אחד, בדף צדיק ו' דרשו אותו לשבח, של הצדיק ומרש אוסטרופולר, רבנו אריזל, הרמב"ם פנו אומרים שזה היה גלגול צלופחד, שגדל לו צלף אחד, אז זה היה צלופחד, שהוא בא לתקן את פגם המחשבה שהיה לו, ובגלל זה הוא תיקן את זה, שהוא בא לחשוב שהוא
גדל, שאם יהיה לו חס ושלום גם מחשבה, הוא לא חשב לעשות איסור אפילו במחשבה. זאת אומרת, זו דרגה של קדושת המחשבה, שהוא אפילו לא רצה לתקן את הדבר ביום חול, שלכאורה הוא יהיה מותר ביום חול. אבל הוא אמר, בגלל שנעשה בעולם המחשבה ביום שבת, הוא לא רוצה להוריד למעשה. השולחן הטהור רבי מקומנה, הוא כותב הלכות תפילה, כל כך מקובל לנו שכל מי שיחשב דבר בשעת תפילתו, לעולם לא יצלח מזה. כשאדם חושב מחשבות מה הוא יעשה בשעת התפילה, הוא חושב כך וכך הוא יעשה, הדברים לא עולים לתועלת. לכן צריך תמיד לרכז את המחשבה, כי עיקר התשובה היא במחשבה. אז ששבת מגיע, זה שבת עם מעין עולם הבא. כך למדו במסעת ברכות בדף נ"ז עמוד ב', שאחד מחלקי 60 בעולם הבא זה השבת. אחד חלקי 60 בעולם הבא זה העונג של השבת. עכשיו שבת, שנבראה שבת, הקדוש ברוך הוא נתן את השבת, אז השבת היא כנגד האות י', יום חול הוא כנגד האות א', כי אם שבת היא אחד חלקי 60 בעולם הבא, אז שבת היא כנגד האות י', והעולם הזה הוא כנגד האות א', והעולם הזה הוא כנגד ריבוע, והעולם הבא הוא כנגד עיגולה, שזה אות י'. ובגלל שהעולם הבא למעשה, לכן זה מה שכתוב במסכת מנחות בדף כ"ט עמוד ב', כי ביה אדוני צור עולמי, יש את זה גם בירושלמי, ירושלמי חגיגה פרק ב' הלכה א', אמר רבי אבא בשם רבי יוחנן, שביה, כי ביה אדוני צור עולמי, ביוד ברא עולם הבא, ואי נברא עולם הזה. זאת אומרת, היוד זה כנגד המחשבה, והי זה עולם, עולם הזה, והיוד זה עולם הבא. זאת אומרת שאם היוד היא בעולם הבא, ושבת היא בעולם הבא, נמצא שביום השבת נתקן עולם המחשבה ומתקנים את היוד. נתקן את היוד. ושבעולם הזה מתקנים ביום חול את ההי, ואז שישמרו ישראל שתי שבתות, אז יהיה גם תיקון להי ותיקון ליוד, ולמעשה זה יבוא משיח, השם יפעל הגאולה וכל ההשפעות הטובות. אבל לכן שהמחשבה היא פה נמצאת. כך כתוב בספר היצירה, מי שיודע בתחילה, שכתוב שיהוד היא גולמית, נשים את כל האותיות והמחשבה שורה פה. יש גם ספר התמונה לרבי נחוניה בן הקנה שמיוחס, שכתוב בספר התמונה, סוף הקדמה לתמונה ראשונה. יש תמונה ראשונה, תמונה שנייה, כל התמונות. אז כתוב בסוף הקדמה לתמונה ראשונה. בסוף הקדמה לתמונה ראשונה, אז כתוב שם שהיהוד למעשה, היא נצלה מחוכמתו ידברה, זה רק רוצה שיבינו את היוד, שיבינו מה הכוונה. כי היוד היא עיגולה, והיוד זה יוצרים ממנו כל האותיות כולם. ולכן יונה הנביא, שהוא היה בימי הדגה, הוא הלך להשיב את היוד. הוא הלך להשיב את היוד בימי הדגה, והוא עשה תשובה לפני השם. היוד הזה שהלך להביא יונה הנביא, שהוא הלך לעשות על ידי תשובתו ביום הכיפורים, המחשבה שלו לעשות את התשובה לפני השם, התשובה הזאת הביאה לידי תשובה לכלל ישראל לדורי דורות, שאנו עסקים בכל יום הכיפורים בשביל לתקן טרן אותיות האלו, שזה גם אותיות וגם אותי, שאנו לא כל כך מבינים בחוכמה זו, כמו שבניו הקדושים היהודים לכוון, אבל רק מה שאפשר ללמוד, שהתייחדו שמות הקודש, ויתוקן אבון הגאווה, שם רבנו אריזל מסביר שיהודי עולה כמספר גאווה, שיעזבו הנבראים את מידת הגאווה, שהם ייתנו לתיקון הטרן אותיות הללו, עד למעשה נתקן האותיות הקדושים. ולכן שיוצאת שבת קודש, מיד צריך להריח בסמים. עוד פעם שצריך להביא בסמים זה בברית. כי התינוק לא יכול לסבול את ריח העולם הזה, אז צריך להקפיד תמיד שסנדק ייתן לתינוק שנולד את הבשמים, הוא הכי חשוב יותר מכל הנמצאים להריח בשמים, כי ברגע שלא ייתנו לו הרבה זמן בשמים, הנשמה, הוא לא יכול לקבל את הקדושה שלו, מאוד חשוב שאיך שהם יד יקפידו לריח הנולד ייתן לו בשמים, כי הוא לא יכול לסבול את ריח העולם, זה הסיבה שהם מבחים בשמים בברית. כי הוא לא יכול לסבול את הריח של העולם הזה. באותו רגע, הוא, אחרי שהוא הריח יחוד גן עדן, והוא לא היה בעולם, אז נותנים לו מיד להריח בסמים שתתיישב דעתו, ושהוא יבין שהוא נמצא בעולם טוב. לכן שיוצאת שבת קודש, מיד לוקחים בסמים,
וכולם מברכים על הבשמים, ועושים בשמים. למה? כי שבת היא כנגד עולם המחשבה. ומה שיכול להמשיך את המחשבה זה הנשמה. והנשמה זה הנשימה. לכן כותב המלבושי יום טוב, בסימן רש חב ד', שהטעם שלא מברכים ברכת שהחיינו על הבשמים, שלא שייך לומר שהחיינו, שהנשמה קיימת ונצחית לעד על הבשמים. המחה האחרונה לא מברכים על בשמים, שעה שכותב מסרט נידה בדף נון ב' עמוד א', שהבשמים יש בזה הנאה מועטת, אין בזה דבר. וכן גם אין בזה עיכול, כמו שכתב ביאור הלכה מסביר על האכילה, שיש בזה עיכול, מברכים כזמן עיכול, כמה זמן שנזמן לדבר להתעכל, אבל על בשמים אין שיעור עיכול. כך כתב גם מגן אברהם, הלבוש, הבית חדש, התרזב, הפוסקים שהם הסבירו שאין בזה בכלל דבר של סביעה, כי אי אפשר לסבוע מבשמים לעולם, כי הבשמים זה כנגד הנשמה, כנגד הקדושה, כנגד המחשבה. לכן אדם שכותב רבי צבי נחמן מדינוב, גם הלכת אלעזר ממונקה, רבי פנחס מקוריץ, עוד הרבה קדושים בחסידות הסבירו שאם אדם רוצה לפעול לעילוי נשמת קרובו שנפטר, אם אדם רוצה לפעול לעילוי נשמת נפטרים, אם אדם רוצה לתקן את הנשמה שלו, אם אדם רוצה לקדש את עצמו, יקפיד על הבשמים, שיש בכוח הבשמים לפעול תיקון לנשמה, עד כדי כך שהתיקון הזה הוא פועל דברים נוראים. זה דבר גדול מאוד שיכול לפעול, רק צריך להיזהר. השיעור הזה, כמו שהסברנו, זמן עיכול, אז לא צריך לברך על זה שנית. אם נמצאים באותו מקום כמה זמן, שישיה אדם לא יברך כל כמה זמן, כמו שעל אכילה ושתייה שהוא שיח את הדעת בסוף. אין שיח הדעת בבשמים, אלא אם כן יצא וילך למקום וכו'. המחשבה של הבשמים זה שכנגד שהוא תיקן את המחשבה, שחשבו את המחשבה ועשו תשובה, אז שבו לשם. ושתיקנו את המחשבה ושבו בתשובה לשם, ועשו את רצונו יתברך, ועשו תשובה, וכולם קיבלו תשובה בשבת, כי השיבו לעצמם את הנשמה, שהם שבו בליבם, והבינו למעשה את מה ששאלו אנשי אלכסנדריה, והשיב להם רבי יהושע, שלנו יש תורה שהיא תהיה לעתיד לבוא, שכולם ידעו אותה, אז יקוים מה שהנביא ישעיה אומר בפרק סמך א', בפסוק י' כותב סוס אסיס באדוני תגן נפשי באלוהי, כי ילבישני בגדי ישע מעיל צדקה יעטני, כי חתן יחיין פרא וחכה לתדך אליה. אז מסביר המצודות, הוא אומר כי לבוש המסובב את הגוף, המצוות, מה הכוונה סוס אסיס? שכמו שיש לבוש שמסובב את הגוף, הלבוש זה כמו שהסברנו, כמו דעת רב יהודה, שכולם יעשימו, כל הבדים חייבים בציצית מדאורייתא, שיהיה להם התבוננות לכל המדרגות, אם הם יתבוננו בכל המדרגות במחשבה שלהם, שהשם נמצא בכל מקום, אז המחשבה הזאת תפעל לזה שהשם ברוך הוא יתגלה. שיחשבו על זה הנבראים, אז השם ברוך הוא יתגלה. שהם יבקשו את השם ברוך הוא, אז השם ברוך הוא יתגלה ויגל אותנו. שלא חושבים עליו יתברך, אז השם ברוך הוא מעכב לגלות. אז המחשבה אליו יתברך, שאם ידעו העולם את המחשבה שהשם ברוך הוא מרחם על ישראל ורוצה להושיע לישראל, אז היו עושים כולם תשובה ומיד שווים לשם. רק שהם מסתכלים על העולם ולא חושבים על התכלית, איך שאדם יובילו אותו לבור ויהיה לבד וריק ולא ילוו אף אחד, רק הוא שבריחו ויעמוד לפניו יתברך לדין, ומה יענה לפני יום פקודה ביום הזה שידון אותו, אחרי שהשם ברוך הוא הראה את מידת הדין שלו בעולם כל כך שכולם יודעים שזה אפילו רגע קל של רחמים של השם, כי אם השם ברוך הוא בא בדין, אין העולם יכול לעמוד אף אחד בזה. אנחנו צריכים נחמה שהשם ברוך הוא, כמו שכתוב ישעיה, פרק ס"ו, פסוק י"ג, כאיש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם, ובירושלים תנוחמו, וריתם ושש לבכם, ועצמתכם קדש שתפרחנה, ונודיע יד אדוני את עבדיו, וזעם את אויביו. שיבקשו את המלכות של השם, אז השם ברוך הוא יגלה את הרחמים שלו.
ואז למעשה אנחנו נזכה על האור שלה, של הגאולה, שכתוב במחזור ויתר בסימן שנמד ג' שיש שלושה שופרות, אחד לחיות מתים, אחד לקיבוץ גלויות, שהקדוש ברוך הוא יקבץ נדחי ישראל, ואחד להפיל שערותיהם של העולם. מהפחד שיהיה להם, יפלו שערותם, שישמעו את הקול שופר הזה. יש גם עוד מקום הזה, אותי יודע רבי עקיבא, באותת, כתוב, וכיצד הוא מחיה את המתים. איך השם ברוך הוא יחיה את המתים? כל אחד מי ששומע, אומר, איך יחיה את המתים? אז כתוב שם התשובה, וכיצד הוא מחיה את המתים, מלמד שהקדוש ברוך הוא נוטל שופר גדול, וקולו הולך מסוף העולם ועד סופו. ובתקיעה ראשונה נופל פחד גדול על כל העולם, שיהיה תקיעת שופר הראשונה של השם ברוך הוא, יהיה פחד בכל העולם. בשנייה העפר יתפרד, בשלישית עצמותיהן מתקבצין, ברביעית אבריהן מתחממין, בחמישית אורותיהן מתקרמין, בשישית רוחות ונשמות נכנסות לגוף, ובשביעית חיים ועומדים על רגיליהם בלבושיהם. ככה יעשה אדון השמיים והארץ הגדול והנורא, בשעה שהוא יחליט לתקוע בשופר הגדול הזה. אז יראו כל הנבראים את גדולתו ומלכותו של האל, שהוא גדול ונורא מאוד מאוד מאוד, שלא מבקשים את הרחמים שלו, לא מבקשים אותו כמלך. היינו כל כך הרבה זמן בגלות, כל כך הרבה שנים הלכנו אחרי השם ברוך הוא ולא עזבנו אותו. ויש כתוב בנביא שמואל, בשמואל א' בפרק ח' בפסוק שביעי, ויאמר אדוני אל שמואל, שמע לכל העם לכל אשר יאמרו אליך, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם. שהשם ברוך הוא אומר את זה, הוא אומר על הצדיק הגדול והנורא זה שאול המלך שעמד לישראל, ושלא נדבר על זה שבאו דוד ושלמה וחזקיהו וכל הקדושים. השם ברוך הוא לא אהב מלך ולא רצה שום מלך, הוא רצה הוא למלוך עלינו, הוא רצה הוא להיות המלך שלנו. אנחנו לא ביקשנו את המלכות שלו. עכשיו עבר הרבה זמן הגלות, אבל לא אנחנו אומרים, התורה אומרת, הקדושים אומרים. תחשבו שיש המון קדושים שרוצים לקום כבר בתחיית המתים. תחשבו שיש נבואות שהתנבאו בהם ירמיהו וישעיהו, וכל התורה מדברת על העתיד הזה, על אותו יום שאנחנו, הדור שלנו, יכול להתרחש בכל יום שיקרה. זה פחד נורא והיום. האחריות להיות בדור הזה הוא פחד, כי איך נעלם מכולם מלכותו של השם ברוך הוא? מפני מה לא מבקשים אותו למלך? המלכת השם זה לא רק לצעוק שהוא מלך, זה לדעת ולסמוך שיש לנו אלוה בשמיים, להרים את העיניים לשמיים, לבקש את הרחמנות שלו, לבקש את הגילוי שלו, לבקש את המלכות שלו, להשתחוות לפניו, לכרוע לפניו. אמר רבי תנחומא רבי יהושע בן לוי, צריך אדם שיכרע כל חוליות עד שיתפוקקו כל חוליות שבשדרה, מסכת ברכות בדף כ"ח עמוד ב', שהוא מתפלל. ואם לא, כתוב בבבא קמא בדף ט"ז עמוד א', שהקדוש ברוך הוא יעשה שיהיה בתוך הרימה ותולעה, עמוד שדרתו יהפך לנחש. אז הבית חדש, הוא מסביר שהכוונה שזה, יש ספרים שגרסו לאמר שם 70 שנה, אז הבית חדש אומר שיש ספרים, נוסחה של הצד ספרים שם איזה 7 שנים. זאת אומרת שעוד הנחש עוד יקדים לבוא, עוד לפני שזה יהיה יותר רחוק מדי. חייבים לכרוע לפני המלך, שמשתחווים צריך שיתפקקו כל חוליות שבשדרה. צריך להרגיש שאנחנו עבדים של האל ברוך הוא.
השם ברוך הוא לא נתן לאף נברא שבעולם מלכות בשביל שימרוד בו. הוא לא נתן לאף נברא שבעולם ממון בשביל למרוד בו. הוא לא נתן לאף נברא שבעולם כתר או גדולה וכבוד, אלא בשביל להמליך אותו יתברך. יש אלוה גדול ונורא בשמיים, שכל הנבראים כולם צריכים להלל אותו ולשבח אותו ולפאר אותו ולרומם אותו ולהמליך אותו על כל עניין, בכל מקום, אין קטן, אין גדול. וכמו שהסברתי בתחילה, שהסיבה שלא יצרפו קטן למניין, שכמו שמסביר השולחן ערוך, שביודע מבין שש, ביודע למי מתפללים. ושאם הוא יהיה אפילו גדול בין 12 ויום אחד, שהוא הרבה יותר מהקטן שהסביר מגיל שש ומעלה, אז אין הנדר שלו חל, כי אין בו דעת. אין בו דעת, הוא לא יודע למי נדר. אפילו בין 12 ויום אחד, ונדר נדר בינו יודע למי נדר, אז איך הנדר יחול? הידיעה על גדולת האל ברוך הוא, הידיעה שיש לנו אלוה גדול ונורא מאוד מאוד, שחייבים להמליך אותו, חייבים לבכות על המלכות שלו, שכל יהודי יעשה תיקון חצות, שמגיע חצות הלילה, שיעשה תיקון חצות, תבקשו את הבית של השם, תבקשו את המלכות שלו. כל מי שרוצה בית ואין לו בית, אין סגולה טובה יותר מזו מלעשות תיקון חצות. זה מידה כנגד מידה, השם ברוך הוא אומר, את הבית שלי אתה מבקר, אני אתן לך בית. כל מי שצריך רפואה וחייב רפואה, יגיד על שיר השירים בעלות השחר. בעלות השחר, כל הרפואות יורדות לעולם, אוספים אותם עם שיר השירים. כל מי שצריך זיווג ורוצה לישא אישה, בן איש, בן אישה, יתפלל תפילת עמידה בכוונה, יאמר משמע ישראל עד אמת בכוונה. יקרא קריאת שמע שעל המיטה, ירוג 1,125 מזיקים ביום, 410,625 מזיקים בשנה, שהורג אותם, מהביטול של הקליפות, שהם מתבטלים. לבטל את הרשע, להמליך את השם, כל המצוות האלו שאנחנו מבקשים מהשם, מי שרוצה בנים, שיתבקש ותתפלל חנה ולהרגיע את האישה שאין בנים, שאישה בעלה, ובצער מזה היא יכולה לעכב, לא להצטער ולא לפחד. היא צריך לסמוך על השם, זה איננו ראו ולא זר ניסים ונפלאות שהשם ברוך הוא שידד הטבע. ומה שהטבע אומר, יש אלוה בשמיים שהוא מושיע לישראל, שמתפללים הוא עונה, שמבקשים הוא מושיע. אבל זה תלוי בתפילה של האדם, באמונה שלו, בבקשה שלו. אז זה כל כך גלות ארוכה שלא מבקשים את זה. לבקש את מלכותו של השם, לבקש שיהיה לשם ברוך הוא נחת רוח, ולא סתם שכל כך הרבה עבר הרבה זמן של גלות, והשם ברוך הוא הביא צרות בעולם, ואף אחד מאיתנו לא יודע מה מחשבתו של השם ברוך הוא הלאה, מה השם ברוך הוא חושב, אבל אנחנו רק יודעים שאפשר לאחוז את התשובה, אפשר להסתכל על כל דבר בעולם ולצעוק, כמו שהרב אמר מקודם בצעקה, לצעוק על המלכות של השם, כמו שמסביר הרמב״ם, מנסה לסיים, העולם יצעק האדם על העתיד לבוא, יבקש רחמים כפי כוחו, כל המרבה להודות את השם ולשבחו תמיד, הרי זה משובח. תזכור את הרמב״ם הזה, תזכרו רמב״ם הלכות ברכות פרק י' הלכה כ"ו, תבקשו את המלכות של השם, תצעקו על זה, לבקש את זה בצעקה, כך זה רמב״ם מסביר. ושהשם ברוך הוא ירחמנו ויגלנו ויעורר רחמנותו יתברך עלינו, ושנזכה להבין שיש תורה בכל דבר, בכל עניין, בכל מקום, בכל מדרגה, שכל מי שנמצא, היכן שנמצא, הוא צריך לבקש את התורה במקום שלו, במדרגה שלו. לחפש את התורה במקום שהוא נמצא בו, במדרגה שלו, ללמוד את התורה הזאת. ואז יובן גם מה שהספרנו מקודם, ששאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע, והשיב להם תשובה, ואמר להם לשיחיו המתים ויקדם ראה שיבוא משה רבנו עמהם, שענה להם תשובה, כן, שיבוא משה רבנו, שתבוא הגאולה, יש לנו תורה לעתיד, יש לנו תורה, התורה שלנו תמיד תמשיך. אם אתם סברתם בדעתכם
שרק מה שאני עכשיו עושה, כמר להם רבי יהושע, זה תורה? לא. יש לנו הרבה כללים שאנחנו מחכים לתרץ כל תיקו, ורוצים לזכות לפשוט כל ספק מעל הלב, ויהיה מונחת שיבוא אליהו. כל אלו זה גילויי התורה שאנו עתידים, שהשם ברוך הוא יגלה לעם ישראל. זאת אומרת שאנו מצפים שהתורה עוד תתגלה אלינו. מה שקיבלנו זה עדיין ההסתר שלנו בתורה, שככל שנבקש אותו יתברך, השם ברוך הוא יגלה לנו את התורה. וגם חוכמת הנגינה עתידה להתגלות, כי עכשיו יש רק בסך הכל כמה תווים, ויש עוד שלושה תווים, נבל עשור וזמבל עשור, אז אמרה לך, זה שמינית, תשיעי ועשירי, שדוד המלך ידע את כל חוכמת הנגינה לעתיד לבוא. זאת אומרת שנשמע לעתיד לבוא כל כך הרבה דברים נפלאים וטובים, וכמה השפעות טובות מחכות לעם ישראל, אבל הכל נמצא בהתבוננות שלנו. אם נבקש את האל ברוך הוא למלך, ונבקש אותו שהוא ימלוך, שיבקשו שרוצים שהוא ימלוך, אז השם ברוך הוא ימלוך. אבל שלא מבקשים, השם ברוך הוא ענב יותר משאף אחד לא בעולם לא יבין מה זה הענבה של השם יתברך. השם ברוך הוא, המלאכים קוראים לו מלך עלוב. הרמק מסביר בתומר דבורה בהקדמה, בתחילת הספר, שהקדוש ברוך הוא נושא אבון, וקוראים לו המלאכים מלך עלוב, שאחרי שאדם חוטא, הקדוש ברוך הוא זן את המשחיתים, את המחבלים. וכל כך הקדוש ברוך הוא רחמן, שאפילו שמעמידים צלם, ובעיר הקודש שלו שולטים עליה זרים, ובכל העולם מתייעצים על מקום המקדש, על מקום הקודש, והשם ברוך הוא ברגע קל יכול לבטל הכל. אבל השם ברוך הוא ענב וסובל את כל הנבראים, את כל הדעות שלהם, את כל המחשבות שלהם, את כל הפגמים והחטאים והריחוק שלהם והגאווה שלהם, וממשיך לזון את כולם ולפרנס את כולם ולהשפיע לכולם, ואף אחד לא נותן בדעתו את מלכותו שלא יתברך. אבל אם יבקשו אותו, ויבקשו שהוא יבוא, ויבקשו שהוא ימלוך, אז כולם יראו איך השם ברוך הוא משגיח, ויראו שהוא מרחם, כי הוא יתברך מלא רחמנות. אבל אצלנו צריך לגלות את הרחמים. שנגלה את זה אצלנו, אז השם ברוך הוא יגלה את זה בעולם. ירצון שהקדוש ברוך הוא ישפיע לעולמו כל מיני טובות, שהשם ברוך הוא יברך כל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא יברך את כל עם ישראל, את כל הקהל הקדוש, ייתן לכולם השפעות טובות, ייתן לכולם חיים טובים, ייתן לכולם ניסים ונפלאות, השפעות טובות, בטוב אני רב ואני גלה, מתוך שמחה וטוב לבב. השפעות טובות. כן. והסיום יהיה להצלחת כלל ישראל, לישועת כל עם ישראל, ושהשם ברוך הוא ירחם עלינו ויגלנו גאולה שלמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הסיום המשנה. אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל אהבה יש ואוצרותיהם המלא. יש גם כזה לשון בתיקוני זוהר, בהקדמת התיקונים בדף י' עמוד ב', לכל צדיק, אומר רבי שמעון, שיש 60 המלאכות או 80 פלגשים, שלכל צדיק וצדיק ירית עולם, כל אחד שמסיים מסכת הוא זוכה לעולם מכל מצווה, כל שכן מי שמסיים מסכת, הנבראים מזה עולמות שהאדם יכול לזכות להם על ידי הלימוד, על ידי שאדם מסיים מסכת, כמה צריך לשמוח מסיום מסכת שזה השמחה הגדולה שיש לאדם בעולם. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא קדוש ברוך הוא כלי מחזיק באכל ישראל השלום, שנאמר אדוני אז לא ייתן אדוני ברתמו בשלום, עד רנן לך מסכת וכזין וכולו יש איתה סדרי משנה. תנא דבי אליהו כל השנה לכות בכל נותר לו שוב בן עולם הבא, שנאמר הלכות עולם לא אל תיקי הלכות אל הלכות, עד רנן לך מסכת נידה וכולי שס. לא נתבו חכמים ונביאים למות המשיח, לא כדי שישלטו על כל העולם, ולא כדי שיודעו בקויים, ולא כדי שינסו אותם אמן, ולא כדי לאכול ולשתות ולשמוח, אלא כדי שיהיו פנויים בתורה וחוכמתה, ולא יהיה להם נוגס ומבטל, כדי שיזכו לחיי העולם הבא.
כמו שביארנו בהלכות תשובה, ואותו זמן לא יהיה שם ולא רעב ולא מלחמה ולא קינה ותחרות, שהטובה תהיה משפט הרבה, וכל המעדנים מצויים כעפר, ולא יעשה כל העולם אלא לדעת את השם בלבד, ולפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים ויודעים דברים מסתומים, וישיגו דעת פורם, כי לפי כוח האדם שנאמר קים על הארץ דעת אדוני כמים לים מכסים. אדרן הלך ספר משנה תורה לרבינו משה בן מימון. כל העובר על דברים אלו וכיוצא בהם ואמר, איני מסכן בעצמי ומה לאחרים עליי בכך, או איני מקפיד בכך, מקין אותו מכת מרדות, ונזהר מהם תבוא עליו ברכת טוב. אדרן הלך ספר שולחן ערוך. אדרן הלך ותורה נביאים כתובים מדרשיהם ופרשיהם, שישה סדרי משנה, תלמוד בבלי, מסרטות נאות, שני תורה לרבי משה, לשולחן ערוך, אדרן הלך ובדך עליי, ואתן הלך ובדתך עלן, ולא תנשם מנך ולא תנשם מנן, לא בעל מדן ולא בעל מדעתה. ירצה מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתורתך ואמנותינו בעולם הזה, תהי עמנו לעולם הבא, חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, חי בר פפא, ומרי בר פפא, רפרם בר פפא, רחיש בר פפא, סורחב בר פפא, דו בר פפא, דרו בר פפא, ורבנה אדוני אלוהינו את דברי תורתך, ופינו ופיות המכבד ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי המכבד ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ויביתך כמני מצוותך כי לעולם אילי, יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פיקודיך כי בם חיתני, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן נצח סלע ועת, מודים אנחנו לפניך אדוני אלינו ולאבותינו, ששמת חלקנו מיישבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיישבי קרנות, שאנו משכימים או משכימים, אנו משכימים לדברי תורה ומשכימים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר, ועמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לכל עולם הבא, והם רצים לבאר שחת, שנאמר, מתי אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, ואני אבטח בך. ירצון מלפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים הספרים הללו, כן תעזרני להתחיל בספרים אחרים לסיימם, ללמוד וללמד, לשמור, לעשות ולקיים את כל דבר ותלמוד תורתך ואהבה, זכות כל התנאים והמורים ותלמידי חכמים תעמוד לנו, לכל הרבנים הקדושים והחשובים של עם ישראל, לכל רב ראש הישיבה, לכל הרבנים הקדושים ותלמידי חכמים, כל הגאונים וכל הקהל הקדוש, כל עם ישראל, שתעמוד לכם התורה הקדושה ותתקיים בכם, ותלכך תנחה אותך בשורבך תשמור עליך והקיצו את יציריך, כי בירבו ימיך ויוסיפוך שנות חיים, אורך ימי וימינה משמאלה עושר וכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני אברך את עמו בשלום. איפה פה? אוקיי. רבה. בעל מעדו עתיד להתחדתה עולה חיה מתאיה עול מפרק חיה עולה צקה יתון לחיה עלמה. מבנה קרתיה דירושלם ושח עליה חלה וגרה. מהקר פולחנה נוכרה מנהרה. לטובה פולחנה דשמעיה להתרה בדיבה ויקרה. ימליך מולכתה ויסמר פורקנה ויקרב משיחיהם. זה יכון ויום נכון וחד לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. ויפר ויתרמל ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו ואלה מן כל ברכתה שירתה תשברתה ונחמתה דמירה בעלמה ומרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון דעסקין בו הייתה קדיש לה דיבת רדן ודיבכל אתר ואתר אלה נאו לנו נכון חינה וחזדה וחמם לקודם הרשמיה ורב ומרו אמן. יש למה בן משמיה החיים וסבא וישועה ונחמה שדבר ופורה גבולה סגרה ורפרה ורווח והצלה לנו לכל עמי ישראל ומרו אמן. יש עליו ורמה ורחמה ושרבה לנו לכל עמי ישראל ומרו אמן.